כן, לעניין. טוב, עכשיו כיוון אחר של החיים. לצידי יושבת מרים פרץ, שלום. אנחנו תמיד שמחים לארח אותך. נזכיר למי שלא יודע, אם יש כאלה, אמא של אוריאל ואלירה, זכרם לברכה. איבדת את הבנים שלך בלחימה, ואת מקדישה את חייך מאז כדי להפיץ מסר של תקווה ואמונה. ואת עושה את זה בין היתר גם בבית הספר לאמנויות בירושלים. אלא שמשם עכשיו יוצא מסר... ספר למדעים ולאמנויות. כן, נכון. יוצא מסר אחר לגמרי, שאתה, אני מבינה, אחראי לו, נכון? אני בין המנסחים. לכתב הסרבנים החדש. נכון. למה יצא המכתב? לכתב, בואו נספר, כמי שזה לא לשרת בצהל, מדובר בארגון שעושה דבר... אני לא... זה לא נוסח דברים איומים ונוראים. בשורה התחתונה, לא לשרת בצהל. נכון, מאוד. רוני ברקן בוגר בית הספר. למה? בוקר טוב. בוקר אור. אנחנו ניסחנו מכתב במהלך המתקפה האחרונה על עזה, הטבח שהיה בעזה, שבו ניסחנו, קראנו, אמרנו קודם כל אנחנו מסרבים, מסרבות לשרת בצבא הישראלי, אבל גם קוראות לתלמידים ולבוגרים של בית הספר, לקהילה שממנה הגענו, גם לקחת חלק פעיל ולסרב לקחת חלק בפשעים, בפשעי הכיבוש והאפרטהייד. עכשיו, מה שקרה בעזה היה לא ניתן לתיאום מבחינת גודל היקף האלימות והרצח שישראל הפעילה כלפי הפלסטינים בעזה הנצורה. שבא בתגובה לירי ולמנהרות מתחת למדינת ישראל, לא לגמרי אפשר להתווכח על זה, אבל ישראל מפעילה מדיניות כובשת ודקנית לא מהיום, וגם הטבח שהיה בעזה הוא לא מקרה חריג. אנחנו ניסחנו את המכתב במהלך הטבח האחרון, ופרסמנו אותו ממש עכשיו, כשאנחנו מציינים בדיוק 6 שנים לטבח של 2008-2009, שבו נהרגו למעלה מ-350 ילדים, 75% מכל ההרוגים היו. אתה מדבר על אחרת התקופה. נכון. כן. אוקיי. כמה... אגב, אתה יודע את ההבדלים בהגדרה של בין טבח לבין זוועות המלחמה? בוודאי, בוודאי. טבח זה משהו שבאים ועושים אותו בכוונה. כן, כן, לכן אני משתמש ב... בלי ישראל בא ובכוונה הרגה, בכוונה הרגה ילדים. אני נסער, כן, אני נסער. באופן מכוון, הייתה פקודה להרוג ילדים, זה מה שאתה אומר. אני חושב שקודם כל... או אזרחים חפים מפשע, זה מה שאתה טוען. אני יכול... כי זה טבח בעיניי. השתתפתי בין השאר ב... השתתפתי בין השאר בבית הדין העממי שנערך בבריסל לא מזמן, לגבי שחקר באופן ספציפי את הנושא של הפשעים או מה קרה במתקפה האחרונה בעזה. הם קיבלו עדויות ממספר גורמים, זה כמובן זה לא משהו, אין לו שיניים משפטיות, אבל עדיין נעשתה עבודה מאוד רצינית, ואני מציע לכל הצופים ללכת לאתר של ראסל טריביונל, בית הדין העממי על שם ראסל, ולבדוק מה מה הוחלט שם בבית הדין לגבי הפשעים האחרונים שנעשו בעזה. זו בעצם הוועדה הראשונה שבאה לחקור במידה כזו או אחרת את מה שנעשה. כמובן שאנחנו יודעים שהאום גם עומד לחקור, ואנחנו מצפים לתוצאות משם. את יועצת בבית ספר הזה? ממשיכה להיות יועצת בבית ספר? אני מנחה בבית הספר בתוכנית שנקראת תעודת בגרות חברתית. ורוני? רוני צמח בבית ספר מעולה. איכותי, בית ספר שמחנך להתנדבות, ואין לי ספק בזה שרוני, יש בו גם את התכונות הטובות האלה שהוא ינק מבית ספר. מה עושה בחייך היום, רק בסוגריים? אני פעיל למען זכויות אדם וכנגד בין השאר. איך מתפרנסים מפעילות שמורה? קודם כל, העיקר של העשייה שלי היא פעיל נגד שלטון האפרטהייד וכן הלאה. חוץ מזה, אני גם עובד במחשבים. Okay. אז אני רוצה לומר שבוגרי בית הספר הזה, אני מכירה אותם, ההתנדבות שלהם, העשייה שלהם, המעורבות החברתית, הם השמנה והסלטה של החברה. הם גם אנשים מבריקים. מבריקים, איכותיים ותורמים למדינה. Okay. אבל אני חושבת שרוני טועה, והוא משתמש במילים שקשה לי לשמוע. אני רוצה לומר לך, במקום ללכת לבית הדין בבריסל, בוא איתי לבית דין אחר, להר הרצל. תסתכל על הקברים, ותגיד לי אם אלה טובחים, אם הילדים האלה טבחו. אני מכירה אותם. הייתי אצל המשפחות של צוק איתן. יש לי שכן, דביר אמנואלוב, שנפל בעופרת יצוקה. השבוע תהיה הזכרה שלו. אני מכירה אותם. רקי נפש, ילדים כמוך טובים. לא לימדנו אותם. אני שרפתי לשעות בצמא. אתה שירה...
זה, זאת זכותך. אני רוצה לומר לך, אבל בנפש, אני מדברת על הנפש, והקריאה שלך לסרבנות היא קריאה לא חוקית, היא קריאה שפוגעת במדינה. אני סובלנית לשמוע דעות. לא מוכנה שיפגעו במדינה שלי. ואני רוצה... רק שנייה, שנייה, אני אשתי בקשה, צערי הקורה גדולה, אנחנו חייבים לצאת רגע להפסקת בלחדשות, אנחנו נמשיך. גם את הדיון הזה, גם בצרף אלינו את סגן שר החינוך. שר החינוך בפועל בעצם? כן. בסדר, אז קחו דקה, אנחנו כבר חוזרים. לנשום המקרה. צריכה רך לין אחד למסך. דיונים קשים, דיונים קשים מאוד. תקשיב, הוא משתולל פה, הוא שואב, חבל שאתה לא קל בהפסקת... ספרי לי שמדינת ישראל היא מדינה לא דמוקרטית, ושאנחנו... כל מיני דברים קשים מאוד, אז אני מתעצבן, אבל תכף אנחנו נהל דיון, ואני אשתלל אותו ביקטיבי. אני חושב שגם בצדק אתה מתעצבן. נכון, אבל מישהו חייב להרגיע אותו. והוא גם מתעצבן, אז מה עושה? אז הנה, אז אני אקרא את החדשות ואת בינתיים תרגיע אותו, ויש לי בסוף סיפור מקסים בשבילך. תודה. אז גיא, לך טוב, הפייסבוק גועש, גועשת? הפייסבוק זה אישה או איש? תלוי את מי הקשה. הרשת החברתית גועשת בעקבות הדברים שאתה אומר כאן, אתה יודע, בזמן הפרסמות אמרת, אני חושב שאני יכול לחזור, כי אתה בטח... שצהל הוא ארגון טרור, שאנחנו לא מדינה דמוקרטית, ש... אז אני גם תוהה למה אתה חי כאן, ואיך אתה באמת, אתה יודע, אני לא נחשד באימנותי. איך אתה מעז להגיד דברים כאלה ליד האישה שיושבת ממנך, ששכלה את שני בניה, אתה יודע, באותו צבא שאתה קורא לו ארגון טרור. עכשיו, צהל עושה פה ושם טעויות באופן ברור, ומודה בהן... פיק לקחים. איך אתה יכול לקרוא לה, לארגון הזה, לארגון הצבא הזה, ארגון טרור, ולספר לי שאני לא חיה מדינה דמוקרטית? אם לא תהיה מדינה דמוקרטית, אתה לא הייתה יושב פה עכשיו. אין לו לנו. אז עוד כמה דברים קרו במהלך ההפסקה. אנחנו גם היינו שיחה מאוד טובה, והחלטנו שאנחנו... הבנו שאנחנו גם הרבה מאוד... יש הרבה קרבה בינינו כבני אדם. שתפי אותנו בזה. למרות הדעות המאוד מאוד שונות. אני אמרתי שאני לא מקבלת, אני לא יכולה לשמוע שצובעים את צהל באדום הזה, להשתמש במילים הקשות טבח. אני חושבת שיש הבדל ביני לבין מרוני בתפיסה מה זה צהל. אני רואה את צהל כצבא הגנה לישראל, לא כצבא לוחמי ישראל, לא כצבא כובש, לא כצבא טובח, לא כצבא שפוגע, שהילדים האלה קמים בבוקר וזה מה שבא להם להרוג. יש בינינו חילוקי דעות בתפיסת צהל הזה, והצהל הזה הפך להיות, אני חייבת לומר לכם, הוא הפך להיות פה איזה חבילת, איזשהו שק אגרוף שכל אחד מטיח בו מילים. עכשיו, יש בינינו, אני אמרתי לרוני, אני לא מוותרת על רוני, אני לא יודעת אם הוא מוותר עליי. אני לא מוותרת על רוני. אז השאלה איך לומר? כי רוני, אני מנסה לחפש ביני לבין רוני בכל זאת איזה שהם נקודות. שנינו אוהבי אדם. אני הייתי רוצה לחתום עם רוני על איזושהי הודעה שלא שורפים בני אדם, לא ילד ערבי ולא ילדה שם. אני הייתי, אבל אני רוצה לחפש את הנקודות האלה בינינו. גם שלנו, אם אפשר, גם המכתב שלנו מגיע בדיוק מהמקום הזה. כי בעצם... שוב נזכיר, מכתב סרבנות של בוגרי בית ספר. אחוז הגיוס של בוגרי בית הספר, או של אלה שסיימו את בית הספר לצבא, הוא מאוד גבוה, כמו בכל... 97% משרתים בצבא. ולצערי הרב, זו גם הייתה התגובה הרשמית של בית הספר, כדי להצדיק את עצמם, הם דואגים לשם החינוכי שלהם, בזה שהם סופרים כמה מהבוגרים שלהם הולכים לצבא. עכשיו, אחוז הגיוס הוא מאוד גבוה, ובכל אופן, גם מספר החותמות, 55 או 56, הצטרפו אלינו 6 רק ביום האחרון, הוא גם מאוד גבוה, יחסית למספר המאוד קטן של תלמידים בבית הספר. וההסבר שלי לזה הוא שאנחנו, זה בית ספר מאוד מיוחד במובן אחד לפחות, שבמשך 3 שנים אנחנו גדלנו, חיינו, למדנו ביחד 24 שעות, פלסטינים ויהודים ביחד, מכל הדתות, מכל המקומות. עכשיו, המערכת החינוכית, כולל בית הספר הזה, תפקיד מרכזי שלה הוא לייצר חיילים ולהוביל אותם לצבא, וגם תלמידי בית הספר התגייסו. אבל מתוך זה שגדלנו ביחד וחיינו ביחד, בדיעבד יש הרבה מאוד שהבינו אחרת. שהבינו שהצבא הוא לא... רגע, לפני שאני אתן לשר החינוך אז כן, מתוך המקום האנושי, וגם הבחירה שלי האישית לא לשרת בצבא, שזו ההחלטה שאני הכי גאה בה... לא לשרת בצבא ולא לעשות שירות לאומי ולא שנת שירות.
שזו החלטה שאני הכי גאה בה, כן, היא הגיעה ברגע שהבנתי שקודם כל אני בן אדם. לפני כל דבר, אתה גם אמרת לי קודם, רגע, אמרת גם לא בטוח צריך לשלם מיסים כי זה מממן את הצבא הכיבוש. למה אתה חי פה? שהמיסים שלי הולכים לפעולות, לפעולות של דיכוי ברוטלי של אנשים. אנשים שבאים דרך מנהרות ומנסים להרוג ילדים, על מה אתה מדבר? די, באמת. יש ויכוח מאוד מאוד רציני לגבי... אתה יודע... לא, אני פשוט, אתה אומר דברים, אני כל הזמן מנסה להתאפק, ויש שלב שבו אני מפוצץ. אתה יודע, בפייסבוק, בטריבונה האיומה הזו, גם מכנים אותך אפס וזה, ואתה לא. זה מה שמוצאים מהדעת, אדוני שר חינוך בפועל. האיש הזה מייצג אנשים מחוננים, מבריקים, נפלאים שגדלים בבית הספר הזה, והנה הם מפרסים מכתב שמספרים על כך שצהל הוא צבא, שהוא ארגון טרור, שאנחנו לא מדינה דמוקרטית, שאסור להתגייס את הצבא הזה. אולי יש טעות בכל ה... סידור של בית הספר הזה, אם... אני יושב פה, שומע את רוני, את האמת, אני נדהם לשמוע את הדברים שלך. הדברים שלך הם מייצגים מיעוט מאוד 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 קיצוני ורדיקלי במציאות שלנו במדינת ישראל. אתה יודע, לשבת ליד מרים פרץ, האמא של מדינת ישראל, ששקלה את שני בני הגיבורים, כן, אלירז ואוריאל, וכל חייה, תורמת לטובת מדינת ישראל. אתה יודע למה הילדים שלה נפלו? כדי שאתה תוכל לשבת באולפן ולהגיד את דברי הבלע שלך. ועם כל זה, היא מדברת איתך בנימוס ובכבוד. תאמין לי, אני פשוט נדהם לשמוע את הדברים שלך. תדע לך דבר נוסף, אתם קבוצה של 55 או 5 חותמות או חותמים, אני מדבר בלשון נקבה. הוא מדבר בלשון נקבה, כנראה מיכאל השפיע, הוא תמיד מדבר בלשון נקבה. לא משנה, אבל אני אומר לעצם העניין, לעצם העניין, מה שאתם עושים פה, אתם מחתימים את בית הספר. אתם בוגרי בית ספר, משתמשים בשם של בית הספר. אתמול אני שוחחתי עם מנהל בית הספר, היינו ביחד בשידור, והוא התנער מכם. הוא התנער מכם כי אתם רוצים שם רע. אבל תקשיב, 55 אנשים, אולי צריך להקשיב להם, זה לא אחד ושני. קודם כל, תראי, אנחנו, מערכת החינוך, מחנכת אנשים, גם לערכים, גם לאהבת אדם, גם לנתינה, גם לשירות משמעותי בצבא, אבל גם לדמוקרטיה וגם להאזנה לדעות אחרים. אנחנו מוכנים להאזין לדעות אחרים, אבל מה שאתה עושה פה זה אנרכיה. מה שאתה עושה פה זה חרסום בדברים הכי בסיסיים, הכי בסיסיים בחיים שלנו כאן. ואני אומר לך, אתה ודומך מנצלים את מה שאנחנו, מה שכולנו פה ביחד עושים למען המדינה ונהנים ממה שאחרים עושים לטובת חיים. שאלה ותדגיב, ושניכם גם נסיים בזה את השיחה, סליחה שאני קצת... למה אתה חי כאן בכלל? כי הכל היה בסדר, לא היית אומר, תשמעו, אני לא חי, כמעט מה שאולי אמרה, גם שירות לאומי לא עשית, גם שנת שירות לא. למה אתה חי כאן בכלל? הכל בסדר. אתה כל כך שונא את המדינה בעצם, אז למה להענות את השיחה הזו היא לא ספציפית לגבי, אלא לגבי... לא, אני שואל אותך, אבל כן שואל אותך ספציפית. אני דיסידנט. אני בא ואני מתנגד למשטר הקיים, שהוא משטר שהוא נפשע בהרבה מאוד מובנים, וגם בין השאר ציינתי שהוא גם לא דמוקרטי. עכשיו, גם הצבא הישראלי, הוא צבא הגנה רק בשם. הסברת את כל זה, למה אתה חי כאן? למה אתה לא עובר למגינה נאורה? מתוך אותו מקום, של אהבת אדם ושל דאגה לערכים אוניברסליים ובמיוחד שוויון וחופש וצדק לכולם, לכולם, לא רק ליהודיות והיהודים שחיים פה. אז אני חושב שיש איזה שהם דברים שאנשים הגונים צריכים לעשות, ואנשים הגונים גם לא צריכים לקחת חלק בפשעים כפי שאני תופס אותם. לא הסברת. אם היית אדם הגון, היית קם והולך מכאן. עכשיו תגובה שלך וזה נסיים. ההבדל בינינו הוא אחד. אני חושבת שצהל קיים לא בגלל שאנחנו מתים שיהיו לנו חיילים, אלא כיוון שכאן אנחנו נלחמים על קיומנו. אני גאה בזה שבני עכשיו אביחי סיים 27 ימים במילואים, והוא עזב, הוא לומד משפטים בבינתחומי, והוא עכשיו היה במילואים כדי להגן עליך, ואם יש לך ילדים שיהיו בריאים, עליי, אני אומרת לך, על כולנו. ואני רוצה רק לומר לך משפט אחד. אני מציעה להוציא את המילים הקשות והבוטות של טבח. אני לא מכירה אנשים מוסריים כמו הלוחמים האלה. ואני יכולה להביא לך 1,000 דוגמאות. ואני אומר לך משהו יותר קשה. 17 בני סיכן את חייו אלירז ואת החיילים, כשהוא לחם באל עטטרה בעזה, והוא ראה פלסטינאית חוצה את הכביש. והוא נתן הוראה לחיילים למצוא אש. וחייל אומר לו,
הסמגד, אתה מסכן אותנו. והוא אמר לו, אנחנו לא נלחמים נגד ילדים. אני רוצה להציע לך משהו. אני רוצה להציע משהו, רק מילה. אני רוצה רק להציע משהו. אני חושבת שהאנשים האלה הם אנשים טובים. אני לא רוצה לוותר עליהם. אני באמת לא רוצה. אני לא רוצה לומר לו, לך מהארץ הזאת. אני רוצה לנהל איתו דיאלוג ולנסות להבין את העומק הזה בינינו. אבל מה אני רוצה להציע לו? אפשר לשנות. אפשר לשנות, לא במילים האלה. אפשר לשנות, יושב לידך פה סגן שר החינוך, בדרום, בבאר שבע. הוא הלך ושינה את המציאות, ומה הוא עשה? הוא לקח את מחלקת הרווחה, הוא טיפל בכל הבדואים, בכל האנשים, הוא הקים מפעלים כולל, כרגע אנחנו רק סיימנו את הנושא של פצועי צהל, יום לכבודם. לא, אני מציע להצטרף לרוני, במה? יש עכשיו בחירות. בוא, תשפיע, תביע בדרך דמוקרטית. את לא מבטרת על רוני, כי את אישה הרבה יותר טובה מאיתנו, משפט סיום שלך. לא, בטוח. במשפט אחד. האם תסכים איתי שפגיעה ב-17 בתי חולים מתוך 32, הרס מוחלט של 8 מהם, זה משהו שאסור לנו לקבל? האם תסכים איתי שילד בנחל עוז שיוצא לגן הילדים ויורים עליו, האם תסכים איתי שזה לא נכון? אז בואו נלחם לשלום הזה. לשלום, אבל לא לסרבנות. בואו נלחם שנינו שנחיה בארץ הזאת בשקט ובשלווה. בואו נלחם שנינו שיהיה לנו טוב. משותף. אבל ההבנה שלנו שהמציאות שונה, ואנחנו צריכים להתווכח על זה, אנחנו צריכים לדבר על זה. צריך לא מעט אומץ מבחינתו לשבת לומר את הדברים, ואני כל כך רוצה לחבק אותך כל פעם מחדש. תודה רבה לשניכם. אני רוצה משפט אחד ממך. בארץ היום בעמוד הראשי אומרים, המערכת משותקת בהיעדר שר חינוך, המשרד לא מתנהל, אין טיולים שנתיים, אין אבחון ליקויי למידה. יכול להיות שאתה לא משתלט על מה שנשאר שם? לא, חס וחלילה. קודם כל, צריך להבין, אני רק בימים האלה, אל תפיל עליי כזה תיק גדול. אני רק בימים האלה נכנס לעניינים. כרגע בפועל ראש הממשלה הוא שר החינוך, שני הדברים האלה מטופלים על ידי המנכ"לית, ובימים הקרובים יבואו לפתרון. תודה רבה. יפה. טוב, תודה רבה לשניכם. טוב, עכשיו חברים, תודה רבה. ככה בדברים קשים היום. כן, אין ספק. אין איזה עז קטנה שרצה בדשא, משהו... בוא, קטור זה קצת לפני אצולת מטוס. כן. טוב, טיפה קטור זה לפני... טוב, כי הנושא הבא שלנו הוא המטוס המלא, זה שנעלם, אז בואו נצחק קצת עם קטור. אני מניחה. אוי, שאני כל כך אוהבת את הדבר הזה. רחלין. וואו, אוויר לנשימה. מעולם, אבל מעולם, לא היו ככה בתגובות כמו על הדיון שהיה פה קודם. הוא בצדק. על אלוף. על בין כותב מכתב הסבנים לבין מרים פרץ. לא זוכר דבר כזה. פשוט לא זוכר. כן. הוא בצדק. טוב. להתראות לכם. ביי ביי. להתראות. ביי.